גרנט ויושב ראש מכבי הרצליה, אריאל שיימן. שבחון. עבד רבח. הרצג מחכה לכדור הזה, גם שלומי אדרי. איזה טעות, שלומי אדרי! שבחון. שוב שלומי אדרי תופס לו עמדה, עכשיו לוזון. עבודה טובה של לוזון. תומר אליהו מרחיק פעם אחת. והנה ההזדמנות, יציאה מצוגנת של קומוקו. כדור קרן וקומוקו גם נפגע. תראה את זרקו כאן, חוטף כדור, נכנס לתוך הרחבה, עובר שלושה שחקנים, מוציא כדור נהדר שנעצר על ידי השוער. השער שהופקע על ידי בני סכנין במשחק שעבר, היה מבעיטת קרן. ככה זה התחיל וזה נעדף לאבא סואן. עכשיו סואן נמצא בתוך הרחבה, והנגיחה היא של יצקביץ' ורפי כהן במקום. אדרי. מוצא את לוזון. כדור חוץ, הכדור יש על סכנין. שבחון מחכה לכדור הזה בתוך הרחבה. שבחון מגיע, נוגח! קומוקו במקום. ותמה המחצית הראשונה. לפני שנשמע אותך, תשמע את הקהל. אמרת, הרצג מקבל, הוא לא קיבל את הכדור מלוזון, לוזון לא נתן לו כדור טוב, ולכן הרצג לא הצליח להגיע לכדור. והנה ההזדמנות, קומוקו עודף לקרן. ברור לגמרי שלא רק שבחון בריא, גם קומוקו בריא. כדור קרן להפועל פתח תקווה, וקומוקו מציל את השער. שוב מפגש עם שבחון. הפועל פתח תקווה הצליחה להגיע כבר ארבע פעמים לפני שחקני בני סכנין. בינתיים שבחון אל הרצג. הרצג בחוד, גם שבחון, שבחון מקבל. לוזון עכשיו פנוי, שבחון הולך לבד, ועדיין שבחון, והוא בועט! מקבל כאן את הכדור, נכנס בכוח לתוך הרחבה בין שלושה שחקנים של בני סכנין, ועכשיו הוא עושה הטעיה, ואם הוא היה מצליח לבעוט ברגל שמאל, אבל בצד החיצוני של הרגל, היה לו סיכוי להפקיע. בינתיים לימה מאחורי ההגנה של הפועל פתח תקווה, כהן מתחנן לכדור הזה, לימה מוצא את כהן, כהן בועט וכהן עודף! כהן בועט וכהן עודף! לימה לוקח את הכדור במהירות, מרים את הראש ופוגש את רפי כהן. רפי כהן, עצור את הכדור. חכה, תשאל את רפי כהן, לאן אתה רוצה? לא פלא שעד עכשיו הוא לא כבש מהמחזור כמה אמרת? חמישי. מהמחזור החמישי הוא לא כבש, והוא מגיע להזדמנויות. שבחון! איזו עצירה של קומוקו! הבעיטה של מילנקו קובצ'יץ' מוצאת את קומוקו ערני ומוכן. 16 דקות לפני תוספת הזמן. 0-0. זה מצב מסוכן שנעטף בקורה. אל נתן סלמי בהופעה השלישית שלו בליגת העל כמעט משיג שער. עדיפה מאוד גרועה של השוער. של השוער קומוקו. נכון. יצקביץ', לימה. עבודה טובה של לימה, הכדור הולך לרפי כהן, רפי כהן יגיע ולימה יחכה לו, ולימה מקבל אותו! ורפי כהן יוצא מצוין. ומשחק של כמעטים. צר לי שבדקות מסוימות גם נגררנו למשחק של הקבוצה היריבה, שניסתה לעשות כמה דברים שישפיעו למשחק שלנו וזה אכן קרה. כשקבוצה באה במטרה אחת להוציא טיפה ריכוז מהשחקני היריבה, אז לפעמים זה גם מצליח, בחלק מהדקות זה הצליח. אני חושב שעשינו הכל נכון עד הפעולה האחרונה. אם היו לנו קרוסים מהצדדים, ואם היו לנו בעיטות ממרחוק, ואם היו לנו כניסות לעומק, ופשוט הכדור לא רצה להיכנס. כיף לחזור אחרי תקופה כל כך ארוכה, כמעט 3 או 4 חודשים שהייתי רחוק מאוד מהמגרשים. והיום לחזור לשחק זה כיף בשבילי,
חבל שלא הצלחנו לנצח את המשחק ולהביא שלוש נקודות להפועל פתח תקווה בבית, אבל אני מקווה שבמשחקים הבאים נוכל להביא את הנקודות. המזל שהגעתי להפועל פתח תקווה מתחילת עונה אני פצוע. אני חייב להם מהיכולת שלי להביא למגרשים, להביא להם גם נקודות ולגלות את היכולת שלי משנה שעברה. זה מה שהביא אותי להפועל פתח תקווה, ואני מקווה להתחיל מהמשחק הזה והבאים.